אנחנו ממשיכים עם הביקורות מהבידוד. אז אחרי שבדקתי המבורגרים שחלקם באמת זולים ובמחירים לכל נפש, אני רוצה לבדוק עכשיו מסעדות. מסעדות שסגורות כמובן לקהל, אבל עדיין עושות משלוחים. אני אתחיל עם מסעדת קורדרו, מסעדה שנמצאת בנווה צדק, במתחם סוזן דלל, מקום יפהפה, אוכל צרפתי, איטלקי, ספרדי. אכלתי שם כמה פעמים, היה באמת מצוין. עכשיו הם עושים משלוחים של ארוחות משפחתיות לשלושה ארבעה אנשים. נבדוק, לא? אני הולך לבדוק אותם על שלושה ימים ברצף, כי הזמנתי מהם שלוש ארוחות, והנה השליח כבר מגיע. וואי, אתה מצויד עם מסכה משוכללת. רגע, זה לשלושה ימים, שלושת הארוחות שלי? כן, אחד, שתיים, שלוש, מחולק לפי מספרים. וואו, איזה כיף. טוב, תשמע, במסעדות הקודמות אני יכולתי לשלם מראש את הטיפ לשליח, במקרה שלך לא, אז יש פה 20 שקל, כי הבאת לי על שלושה ימי, אז אני מניח את זה פה שתוכל לקחת, רגע. זהו, ואנחנו ניפרד כידידים. יאללה, יקירי, תודה רבה. ביי ביי. איזה כיף. וואו, ארוחה ראשונה. כאמור ארוחה שנועדה לשלושה ארבעה אנשים, יש לי כאן את הפירוט שלה, יש לנו לחם קינוע, ממש לחם קינוע, אנחנו מקבלים את זה עם חמאה צרפתית, סלט בורגון, סלט עדשים, חצי עוף מאושן, סלמון בישון קל, פסטה בולונז, שאת הפסטה אני צריך, זה פסטה ביתית שהם מייצרים, אני צריך לחמם אותה בסיר רותח. יש לי פה את כל המנות, חלק מהסלטים, העוף המאושן מתחבא כאן, אחרי זה נשלוף אותו. אז הנה הארוחה מקרוב, פשוט חלק מהדברים העברתי לצלחות שלי, הרי העוף הנפלא הזה, תראו איזה יופי, איזה ריח, וואו. אם רק הייתם יכולים להריח, את הפסטה הייתי צריך, זה פסטה עבודת יד, הייתי צריך לחמם אותה שלוש דקות במים בוטחים, לא השתמשתי אפילו בכל הרוטב, בולונז, יש לנו את העוף, יש לנו סלט בורגול, יש לנו סלט עדשים שחורות עם חציל שרוף סילן וננה, ויש לנו גם את המנה הזאת של הסלמון מאושן, יחד עם תפוחי אדמה אפויים. וואו, יאללה נטעם. טוב, האמת שלא נעים לי עם הכמויות אוכל האלה, אבל אין ברירה, אני בודק כאמור את הפסטה ואת הרוטב ואת הלחם של הקינוע. אני בודק כאמור ארוחה למשפחתית. שלושה אנשים זה בוודאות מספיק, רק תראו את הגודל של העוף הענקי הזה, עם כל התוספות. אז בואו נתחיל עם הסלט עדשים שחורות, וואו. תראו, זה הסלט. זה כמו ללכת למסעדה, למסעדת יוקרה, ולקבל את האוכל הזה. למרות שבסופי שבוע, ראיתי, יש גם חריימה וכל מיני תבשילים ככה גדולים. אני בחרתי דברים אחרים. וכאמור זה הולך לשלושה ימים, יש את זה, ויש לי עוד שתי ארוחות. סלט בורגול. את הפסטה אני כבר טעמתי עוד קודם כשהכנתי אותה. כאמור, פסטה פנה עבודת יד, חמה ומהבילה כעת. הרוטב, הם הכינו אותו כמובן, רוטב בולונס, גם את הפסטה. הסלמון, אנחנו תכף נגיע לעוף. הסלמון, העברתי אותו לצלחת שלי, כי הוא נראה מאוד מרשים ומלא רטבים, והרגשתי לא בנוח לאכול אותו בצלחת פלסטיק. עדיין אנחנו פה במסעדת שף בבית. לחיים. תראו את הצבע של הסלמון, זה סלמון מאושן, מאושן קלות, ממש, בעדינות, לא מרגישים משום יתר.
מה שאני יודע שאני לא אתאם, זה את כל הכיכר לחם הזאת של הקימה, חצי כיכר לחם. חבל, אין צורך, שלום. אבל את העוף, עוף חייבים. אוי, מה לי ולבציעת עופות, כן? לא נורא. תראו, זה גם כן עוף מושן. יש לו צבע ורדרד, עסיסי. תראו, בדרך כלל במסעדות, קשה לי עם הקונספט של עוף. כי עוף, אתה אומר, זה הדבר הכי פשוט בעולם. אבל עוף כזה מושן, שעבר גריל גם, אני לא מכין בבית, כאילו שאני מכין עוף בבית. אז בזה גם בחרתי את זה. בשאר הימים בחרתי דברים אחרים בעיקרי. אין ספק שהחצי עוף המגודל הזה וכל המנות האלה יכולים לפחות להיות לשלושה אנשים, תלוי כמה אתם אוכלים, אפשר גם ארבעה. ועכשיו הגיע הזמן לבדוק טוב טוב את המחיר. ככה. כל הארוחה הזאת זה 340 שקלים, מה שאומר בסביבות, אם אנחנו שלושה אנשים, זה 115, 110 שקלים לאדם, אם אנחנו שלושה ואוכלים הרבה. אם אנחנו ארבעה ואוכלים מעט, זה גם יכול להיות, ואז אנחנו כמובן משלמים פחות מ-100 שקל, תעשו את החשבון לבד. העוף למשל, המנה העיקרית היא 70 שקלים, הסלמון המאושן קצת יותר יקר הוא 76, על הפסטה אנחנו משלמים 63, כאמור הכל ביחד 340 שקלים, זה החשבון. המשלוח בחינוך... אני אסכם את הפרק הראשון מתוך שלושה של מסעדת קורדרו, היה מאוד מוצלח. הארוחה הזאת הייתה ממש לטעמי, למרות שיש לי ספקות לגבי עוף. העוף המאושן, החצי עוף הענקי הזה היה ממש טעים. הסלטים היו נהדרים, פסטה, עבודת יד שהכנתי אותה, בישלתי אותה לפי ההנחיות שלהם 3 דקות, יצא לי על דנטה כמו שצריך עם הרוטב שלהם. כל שאר הדברים היו ממש ממש לעניין. אבל כאמור הזמנתי 3 ארוחות, 2 אני הולך לאכול בסוף השבוע הקרוב, לכן רק ביום ראשון אני אתן את הציון הכולל על עוד 2 ארוחות כאמור, 3 ארוחות של קורדרו. ובינתיים בואו נחזיק מעמד בבידוד, שיהיה לכם בידוד קל, גם אם אתם לא בבידוד רשמי כמוני. בכל מקרה נקווה שהתקופה הזאת תיגמר לנו בקרוב, אז שיהיה סוף שבוע נעים, וניפגש שוב ביום ראשון בערוץ שלי ביוטיוב.